יאללה, חיפשנו איילייט, מצאנו. שניות אחרונות בהחלט, המשחק הזה מסתיים תוצאה סבירה, בינתיים בלול. שולח את טל פלט. שמע, תחת לרדאר גם רואי אובר קובע היום סי קריירה של 16 נקודות בליגת ווינרסל, וטל פלט! היחידי שעדיין לא קלה. ריבאונד של אביבי. והנה פלד, השתחרר יפה מרובינשטיין, שתי נקודות לטל פלד. ובוא נגיד שבהתחשב ב... בוא נהיה פלד רגע, זה נכנס לטל פלד. אנחנו ב-63-49, נועם דוברת. הנה הניסיון מהפינה, למה לא? ביטור קשה לשתיים, דוברת מחתי, אבל זה נופל בידיים קדומות. פלד לוקח עוד אחת, גם זה הולך טוב, הילד מתעורר לחיים. דוברת לוקח את זה, פלד לריבאונד, 8 נקודות ברבע. הנה האיש והידית, אז סימנו אותו, הקפנו בעיגול, אנחנו מקווים שגם אתם. שווה מיטשל דורס את דרכו לסל, קצת מאבד, משאיר לגוט שקצת מתברבר, משאיר את זה לפלט! היידה פלט! איזה סטרוק, דיברנו על זה, לקבל את הכדור ונענש. הצד השני הוא שומר עכשיו על מיטשל. עוד אחת לפלט! תרשום, תרשום! שבגלל שהכדורסל שלנו הוא כדורסל נמוך, הוא מסק בעמדה מספר 4. פלט לעוד אחת! תן לנו אותה! טל פלט is in the house! דרור כהן, אני אספר לך עליו סיפור פעם, הוא כל פעם שהוא רואה אותו מספר... איזה יופי של מסירה, אביבי לפלט, וזה תרגיל של גיא גודס מפסק הזמן, אתה ראית את גיא? סליחה, 10 נקודות לתוקוטו עם 8 אסיסטים ו4 ריבאונדים, ים מדר, עובד נהדר. משחק גדול. קארטר, לא התכוונתי לבן קארטר, התכוונתי למייק קלקר. חשבתי לג'ימי. אבא משחק. עזוב אותך! טל פלט פה דופק עוד שלושה. אני מדבר על שמות שכאילו אנחנו כבר לא זוכרים, אבל זה היה לפני כמה חודשים. אתה יודע כמה ליגות עברנו עונה, ליגת קורונה וליגת שומר חומות ו... הלו, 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 בוא. כל שוב לפלט, פלט פנוי לגמרי, וכשטל פלט פנוי, טל פלט קולע. סגל הולך שמאלה יפה, מוריד את זה, למי? לאף אחד, כלומר לגולן גוט. מיטשל גוט. איזו מסירה של גוט לטל פלד, וסוף סוף אביבי כמעט מאבד את הכדור, מוצא טל פלד שחותך יפה תוך הצבע. עכשיו פלד לזריקה ראשונה, כמובן שהיא נכנסת. טל פלד רק שתיים, אומרים השופטים. ליאור לובי מוביל כאן, הוא בצעד אחד לפני. הולווי, לפלד, פלד זה קליעה. אמרנו או לא אמרנו? ראשון צריכה למהר, ראשון צריכה נקודות, ועכשיו הולווי, פלטין צריך אולי לזרוק, מעדיף יופי את הפואנטה הנכונה, זה פלד לשלוש וזה בפנים, וזה שתיים הפרש, פלד זה קליעה. אני לא רוצה להגיד מאוזן כי הוא לא, אבל אנחנו רואים סימני חיים מראשון לציון, מה שלא ראינו ב-20 הדקות הראשונות. פלד, יפה מאוד, כל הדרך, הכניס את הכתף איפה שצריך. שניות אחרונות, ישחקו פה עוד כדור, אולי יעשו פה עוד נקודות, אולי פלט, כן פלט. פלטין על הוקר, אולי עכשיו פלט מסדר את הרגליים, הנה זה נכנס לו, סוף סוף. עכשיו באים. זה יורד, דוסון שם, כל פעם שאנחנו רואים את דוסון נופל, זה מפחיד. החליק, וגלבוע שוב בורחת לשבע. גודווין, הולווי, הנה פלט בפינה, צריך לזרוק, וגם קולע, סוף סוף טל פלט, רק ביטחון. הפציעות הכי טובות של שוחמן העונה. פלט, חצי מרחק, רך, מדויק ונקי. במחזורי הסיום. הנה פלט. 14, הפרש 5 דקות לסוף. על פלד לשלוש, רק רשת שיש לו בין האוזניים ואין להרבה, זה ברור.
7-0 הפועל תל אביב, פלד יורה, פלד מדייק, הוא לא צריך יותר מזה. ועכשיו הולווי יוצא קדימה, להולווי יש את פלד, רד להגנה, רד להגנה. הלו, יש הבדל בין... מה זה? רד, רד להגנה, הוא ישים אותה. עזוב, הוא ישים אותה, עזוב. זה גם יהיה מעניין. טוב, בואו נשאר עם ההתקפה הזאת. סוף שעון, פלד חופשי, פלד יורה, פלד מדייק. אני אומר לך, לא בכל יום תראה דבר כזה. ברדיוס, בחדרה, לבין הפועל תל אביב. שניידרמן עכשיו, פלד חופשי, פלד משגר, והתוצאה ידועה מראש, ארז. אתה יודע שאני לא מגזים. שניידרמן, דמס מנסה ללחוץ אותו. וזה ארצי, פלד, שוב על קו הבסיס. הנה נקודות ראשונות גם את על פלד, את הסגל בין ה-26. לא קולה את השנייה, עונה שנייה שלו בהפועל באר שבע, פלד. גם הוא ישר זורק. דמס. זה מאחורי הגב, אבל זה מגיע לפלד. פלד מול זיס. סוחט את העבירה, ויש לו גם סל. שניידרמן. מעביר את הכדור הצידה לפלד. וגם הזריקה הזאת נכנסת. זה לפלד מקבל בחזרה. שוב זה פלד, משתחרר חצי מרחק, וגם זה נכנס. براون تن ده لبلد لو مهسس باردون بدت زلن نتانيل ارسي شراعت نتيما مسيره بلد اوصر يورى تال بلد لوهت